בדימוי שלי, המוות הוא לבן. הדימוי הוא בעצם של מדבר. אחרי שיורד הגשם, בבת אחת יוצאים מן האדמה מין פרוקי רגליים כאלה, מפלצות קטנטנות כאלה שמגיחות מן האדמה בבת אחת, כמו שיטפון. כל מה שהן עושות, הן מזדווגות, אוכלות את כל מה שמסביב, תוך 24 שעות הן נעלמות. גם המדבר וגם הפרוקים האלה, כולם, הכל הופך לאיזה מין תמונה לבנה כזאת. תרימו בפלקס, תעבירו ותורידו. אבל קודם, אתה הלכת לשם. אתם עולים ונופלים. תעשו את זה עוד פעם, רק את הסוף. זה פתרון. אם תעשה את זה עוד פעם, אז... יפה מאוד. כפות הרגליים כל הזמן למעלה והאגן, פק. טק. זה לא משכנע. נפילה משמעותית, כמו למידה משמעותית. הוא היה תלמיד מאוד מאוד מסור. מאוד אינטליגנטי. בשיעור הראשון לא הבנתי שום דבר ממה שקורה. מאוד מעורב. בשיעור השני גם לא הבנתי וגם היה לי כאב ראש גדול. מאוד שואל. בשיעור השלישי אותו דבר, ובשיעור הרביעי משהו התחיל, איזושהי הבנה התחילה להתגבש, יש פה משהו אחר, יש פה שפה אחרת, יש פה מחקר אחר. הבנתי בעצם שמצאתי מורה. זה המטבח שבו מבשלים את ההבנות העמקות שלי על תנועה, ועם זה אני יוצא לדרך. אני רואה על הדרך, ואני מאוד מעריכה את הדרך שהוא עושה, וקרה כאן משהו שהוא באמת מתנה שהוא מביא. פרויקט בעקבות, ביוזמת מפעל הפיס, הוא בעצם הפעם הראשונה שניתנה הזדמנות ליוצרים צעירים, לקוריאוגרפים צעירים, ליצור בעקבות, בהשראת יוצרים ותיקים ישראלים. אני הצעתי לו לעשות את המוות הלבן, וחשבתי גם על הרקדנים שלו, ואיך שהם יצאו נורא טוב באופן פיזי. יש במה לנשוך, יש במה לגעת, יש במה לעבוד. הם לא רקדנים שקיבלו הכשרה טכנית של דני פליה בתמן טנדו, פטיג'טה. זה רקדנים בעצם שהתנועה הבסיסית וחקר התנועה מעניינת אותם. יובל, חנניה, אייל, לא למדו אצל רות, הם למדו אצל תלמיד של רות. אז הם קיבלו את ההבנות של רות יד שנייה. יש לנו איזה יחס מקודש לישן, והמטרה לחדש את הישן, להבין שיש בו גם איזושהי תנועה, שהוא רלוונטי אלינו עם פנים חדשות, ואת הדבר החדש, אותו לקדש. זה נראה לי כל העניין שלה בעקבות, של לעשות משהו בעקבות משהו שהוא ישן והוא מקודש, אבל עם הבנה שיש לנו קדושה חדשה להביא לעולם. אני אוהבת את זה שהם אנשים מאמינים. אומן יוצר הוא בן אדם דתי. חייבים להאמין בבריאה, ביצירה, במשהו שהוא מעבר לקונקרטי, שהוא מעבר לפיזי. ואני הרבה פעמים מאפשר להם לעוף ואף אחריהם, ויש איזשהו דיאלוג שהוא נמצא בין החוקר והמדויק לבין הפראי והמסוכן. יש ניסיון עמוק להבין תהליכי תנועה ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה, שמה שמאפיין אותם זה הפעולה של המפרק והדינמיקה של התנועה. ניסיון להגיע למושגים הכי בסיסיים שיכולים להיות בעניין של מחקר תנועה. מרגיש קצת כמו פירוש רש"י לכתב סתרים של רות, שיש שם אמת גדולה, אבל אנחנו מפרשים אותה לכיוון אחר. נזרקנו לסטודיו, התחלנו לחקור, ואז כאמור התחיל צוק איתן, והתפזרנו לנו צפון דרום. יש הרבה הקרביות שם, אתה משיל הרבה שפות גוף, הרבה נורמות, לובש צורה של הרבה שיחים, שבתוך זה הבאנו קצת מהיצירה שלנו. אני חושב שזה גם בצורה אפילו לא מודעת, הפך אור על היצירה עצמה. חזרנו שוב פעם לסטודיו, היה בזה שעשוע וגם אלימות. תנועה, אפילו הכי פשוטה, היא לעולם לא חוזרת על עצמה. כל תנועה היא חד פעמית.
יש תחושה של פריבילגיה מאוד גדולה. הלוואי והייתי יכולה עוד לחזור ולחזור ולחזור על דברים, כמו לפגוש חבר או חברה טובים. אתה אומר, איך זה יהיה הפעם? איך הפגישה תהיה הפעם? ואני לא דואגת, אין בי דאגה. רונן לקח את זה, הוא לקח את התיק, שם על הגב והלך, זהו. כשהעבודה הזאת תהיה מוכנה, אז היא תארז, אני אניח לה את זה ליד הדלת ואני אברח.